החינום הישראלי. אתה קרוב, אבל... אדון בכחול. מיכל בת שאול. רגע, אבל שנייה אחת, יש לנו פה דיון. כי מנחם אולי יש לו תימוכים. למנחם יש תימוכים לדעתי אגב. כן. שאחינועם הייתה אשתו הראשונה לפני מיכל? אוקיי, חבר'ה, אנחנו משאירים את זה בתיקו. רגע, שמישהו ייכנס, ברוך שלמה לך תקשיב. למשה יש שאלה מצוינת. רגע. זה תלוי ועומד. בינתיים שניכם מקבלים פרסים. כמה? לא שמעתי. כמה נשים היו לדוד? הייתה סיבה למה אני זוכרת. לא אני. כמה נשים היו לדוד? נשים או פילגשים? כמה נשים היו לדוד? גמרא אומרת. לענות? שי כמה? 70. לא.